בסמוך לשעה 8:49 התקבל דיווח על פיגוע דקירה וירי בכניסה לרחוב שבטי ישראל בירושלים. כוחות שהיו בסמוך למקום הגיעו תוך שתי דקות בערך לזירה, זיהו מפגע שנורה ושכב על הרצפה. במהלך התחקור של האירוע אנחנו מבינים ומזהים שוטר מג"ב שנוסע ברכבת תוך כדי נסיעה, שוטר מג"ב לא במשמרת, תוך כדי נסיעה מזהה, מפגע עם סכין ביד שרץ לעבר יהודים, פורק מהרכבת, מצמצם טווח ומבצע ירי של מספר כדורים לעבר המפגע, מנטרל אותו. חייב לציין שהשוטר היה בזמנו הפרטי בדרך ממקום למקום, שוטר גיבור שפרק מהרכבת, חתר למגע וחיסל את האירוע, ובכך הציל חיים של הרבה מאוד אנשים. משטרת ירושלים ביצעה הערכת מצב, פיקוד מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון תורג'מן. כרגע יש מספר רב של אירועים תחת כיפת השמיים בירושלים. המשטרה פרוסה וערוכה בכוחות מתוגברים ברחבי העיר, ערוכה לתת מענה לכל תרחיש שהתפתח. אנחנו פה בשביל התושבים וקורא לכולם, מי שרוצה להגיע, להמשיך לחגוג ולהיות באירועים שנמצאים כרגע במרכז העיר.